אני הולך לדרג את קבוצות הפיפה הכי מטורפות ששלחתם לי בדיסקורד שלנו. ואם לא נכנסתם עדיין, זה הזמן. וזה לא הכל, כי שתי הקבוצות שהגיעו לניקוד הכי גבוה, ילחמו ראש בראש ויראו לנו מי הקבוצה הכי טובה כרגע בפיפה. טוב, הקבוצה הראשונה שלנו היא של ברודו. יש לנו פה 85 רייטינג. אני משער שהוא לא קנה את האולטימט אדישן. עוד דגר הטוב בפיפה הזאת ממש. איזה יפה, איך הוא גדל, אני זוכר אותו עוד בריאל. איזה מטורף, קנו אותו בגיל 16, אחי. את החלוץ הזה, ספציפית יש לי. אז W חלוץ. אימאלה, תורם, אתה פשוט צריך צריך להימחר בקוויקסל, אחי. חשוב להדגיש שיש לו גם 21 כימיה, שזה... אחרי שלושה שבועות שהפיפה כבר בחוץ, אני הייתי נותן לקבוצה הזאת 4 מתוך 10. אוקיי, אז גם הדירוג השני שלנו של ברודו, וברודו פשוט רשם שהוא הביא את ניקו, הלפט ווינג החדש הזה. אני חושב שהוא סבבה, לא יותר מזה בכללי, הליגה הספרדית... הקבוצה עדיין מדורגת. כמה הבאתי לו לפני רגע? אותו דירוג שהבאתי לו לפני רגע. אז נכון, דירקתי את הקבוצה הראשונה מאוד נמוך, אבל בהמשך אתם תראו שהיו קבוצות שלא האמנתי שאפשר להשיג כרגע, ואפילו קבוצה של שחקן מדיוויז'ן אליט. אוקיי, אז הדירוג הבא שלנו פשוט שמיים בארץ לפני הקודם. לבן אדם יש אייקון, קלפים מיוחדים, משופרים, אפגרידס, ערכים, מה שאתם רוצים. דונרומה, האמת שלא יצא לי לשחק נגדו בפיפה הזה. בפיפות קודמות השוער הזה היה פסיכופתי, אני מאמין שגם היום. קישור חמוד, כל אומני פה בחליצות, אחי. זה שיש לך אייקון כבר, למרות שהוא 86 והוא כנראה גארבג', למרות שיש לך הירו שהוא 86 והוא כנראה גארבג', למרות שבאוברול אחי הרייטינג לא הכי גבוה, אני חושב שדונרומה ליטרלי זה השחקן הכי טוב אצלו בקבוצה פה. ליגה אנגלית, כימיה כמעט עד הסוף, לא לכל אחד יש אייקון, למרות שהוא כנראה אחי, וואלה אחי האייקון הזה באמת נראה ז... הסיאם הזה, אחי, מי זה? סיאם 88 פוטבין. אחי, מי זה ג'רי ליטמנן, אחי? הוא שווה 43,000 קוינס. אכלתי סקאם, בהתחלה זה היה נראה לי קבוצה מטורפת. יש לך קלפים מיוחדים, אחלה כימיה, אז אתה מקבל ממני 6, לילה מגניב. אז הקבוצה הבאה שלנו היא של רקו. רקו עם 32 כימיה, 85 רייטינג. קונדה בהגנה, שוער 79 דייבינג, אחי. הבן אדם, איך הוא קופץ? אח שלי, רגע. אח שלי. ארבי חמוד, סי-אם חמוד, סי-די-אם חמוד, סי-אם חמוד, אל-דאבליו חמוד, אר-דאבליו חמוד, חלוץ חמוד. תשמע אחי, אני אגיד לך את האמת, בהגנה אחי, כל הכבוד, אני מבין. האם אני חושב שזו קבוצה טובה, אחי? 5 מתוך 10. אני הייתי אישית משקיע בשחקנים הרבה יותר טובים, או פחות מבזבז את כל החסכונות שלי על חבילות. אני בטוח שאתה פותח חבילות לכיף אחרי, אני יודע. הגענו לקבוצה הבאה של סטאב דה פרו. קודם כל יש לו את סלאח. יש לו בעיה עם הוויק פוט, זה מה שאני לא אוהב בו. גריזמן. פשוט תענוג אחי. חלוץ השני, אני צריך לבדוק עליו רגע. וואי אחי, צ'יסה הזה טוב. 4 סקילס, 4 וויק פוט, אחי זה קלף של 150,000, 160. זה הקבוצה הכי טובה כרגע שראיתי עד כה. השוער מספיק טוב, אלבי, וואלה, אני רואה פה מטה, יש פה הירו גם. אני רואה פה בן אדם שמבין קצת מטה, שמבין שחקנים. אחי, המאמן שלו כזה חבוד. זו קבוצה שבאמת הייתי משחק איתה בעצמי. אני חושב 8, אני לא אלך גבוה מדי, כי אני לא יודע מה מצפה לנו בהמשך. בשלב הזה כבר חשבתי שדפרו בטוח יהיה בגמר. ואז עברנו מהקבוצה של יואב. אחי, לא, נו. אחי, זה אותו מאמן, נא. יש לנו פה את ימין ג'מאל, אחי, בלמיל תקנן, אחי. אני מת לדעת על מה הבן אדם קיבל אדום. 86 רייטד. אני לא חושב שהקישור יציב מספיק לטעמי, אבל הקבוצה עצמה אפשר להתעלם שהיא טובה. אני אתן לקבוצה הזאת גם 8. אחרי יואב היה לנו את מיסטייק עם הירו בשער. הם כל כך נראים שונה מאיך שהם נראים, שאני אפילו לא מזהם מי זה. אני רואה פה שהקישור חלש מאוד. 3 שבועות עברו, חבר'ה, אני מצפה לשחק... לפחות ווקר, לפחות ווקרים פה אני רוצה. אבל למה שאני צריך לבדוק אותו רגע, מיסיטי? נא. באמת, no way, כאילו. אם זה היה השחקן היחיד החלש בקבוצה, הייתי מאשר את זה. ואני מתאר לעצמי שמאוד קשה לשחק עם הגנה כזאת. הכימיה שלנו היא 26. אין לזה תירוץ, חבר'ה. אז בגלל שזו קבוצה פחות טובה, דירקתי אותה 3.5 מתוך 10. אם אתם מכורים ללפתוח חבילות, דברו איתי. הקבוצה של אוראו. היא מלא... ואבאלה. אני רואה את השוער ואני רואה את ההגנה עם אלבי משופצר אחי, לא בלדה הרגיל. ווקר מספיק טוב היום. טונלי שחקן אחי, יש לי אותו. פודן, ג'ואלינטון, רפיניה,
רודריגו, למרות שרפיניה, יודעים, יש לי בעיות אישיות עם רפיניה. פרימיה מלאה, כמעט 600,000 אחי, הקבוצה שלו עולה, רייטינג 85. אני יכול להגיד לכם אישית שעד היום, כל פעם ששיחקתי נגד רודריגו, הפסדתי. הכי טובה עד כה 8.5, אני מצטער, אוריה, well played, אחי. יניר שלנו, אחי, עם אותו שוער, עם הלנד. יש לו עוד 60,000 קוינס בצד. יש לנו פה מישהו שיודע להתנהל כספית, חברים. קישור, אימאלה ואבאלה, לא ראיתי את הבלינגהאם, אימאלה ונדייק, אחי, אימאלה קונדה. אימאלה, הקבוצה שלו עולה כמו הבית שלי. אני לא חושב פעמיים, יניר, זה 9.5. לשלושה שבועות בפיפה, זה הכי קרוב למושלם שראיתי 10, כאילו. עוד לא פרייר, יש לנו פה את דוד, אחי, אשכרה עם גריזמן, אחי. אחלה הגנה, כעניינים. 4-4-2. האמת שהקבוצה הזאת, כן, לא רעה, אבל היא לא בטופ שלנו. הקבוצה הזו תהיה מדורגת 7.6 אפילו, כי הבאתי כבר 7.5 וזה קצת יותר טוב משם. אז אחרי כל התירוגים, יניר ואוריו קיבלו את הציונים הגבוהים מכולם. הם ילחמו עכשיו ראש בראש, ומי שינצח יזכה בפרס קטן ממני שאחשוף בסוף הסרטון. וואי, הוא משחק על המצלמה הזאת? איזה מטורף, אחי. אוריו ממשיך פה על הקו, מוסר כבר למעלה, אני לא מאמין לך. אני לא מאמין לך. אני חייב לציין לכם שיאניר הוא שחקן דיוויז'ן אליט ואוריו שחקן דיוויז'ן 4 ואוריו כמעט שם כרגע את הגול בתור אנדרדוג. יאניר ועדיין יאניר פה עם הכדור, מוסר ליאניר עם הכדור ויש פה ביתה ואוריו הוציא את השוער והזיז אותו או לא? יאניר על הביתה השנייה, אוריו פה נלחם על החיים שלו ואומייג, מי זה השוער הזה? אני קונה אותו אחי. בינתיים הם משחקים סך הכל יפה, סך הכל שווה בשווה ויש פשוט טיפה יותר פוזיישן ליאניר על אוריו. עכשיו יש פה את הקאונטר הטקאים, אנחנו רואים פה את אלן באמצע, אלן באמצע, הוא מבקש את הכדור, הוא מרים את היד, יאניר פשוט דריבלינג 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 אחי. מוסר ואוריו עם... בונה, אוריו מגן לא רע בכלל, אני חייב לציין. אוריו בונה, מנסה לבנות פה את המתקפה שלו, אני רואה פה... אומייג גאד! מה? אחי! אחי! לא! כן! לא! כן! לא! כן! כן! הלנד שם את הגול ומשווה 1-1, חברים, הוא לא פרייר. אימא למה זה הסקיל הזה? אני אהיה פה 2! איך אוריו מזיז את השו... בונה, אוריו לא פרייר בהגנה. זה כיף לראות את האנדרדוג מנצח. ואוריו פה האנדרדוג. אוריו! אז בפנים בלב שלי אני רוצה שהשחקן הפחות טוב ינצח. לא יודע, ככה זה בלב של כולנו נראה לי. אימאלה, אימאלה, אימאלה אוריו, אימאלה, אימאלה, אימאלה. כן, כן, כן. לא! אוריו משנה טקטיקות, מה? בונה, אתה לא פרייר, אה? הופה, הוא החליף להרכב ממש התקפי. יניר העביר ישר, אז ראינו שהוא לא נגע בפורמיישן שלו. אוריו, אוריו, מה זה רודריגו? פשוט פסיכו. אלה הלכו לשחק כדורגל בחרמון, אחי. אוריו כאן, פוסח, פוסח, פוסח בקאונטר אטאק, יאניר עם הטאקל, יש לו פה 1v2 נגד הבלמים של אוריו, אוי, אוריו עושים את הרגל, כן, הוא שם את הרגל לחסום, חבר'ה, דקה 54, אני מאבד את זה, איך אוריו 2-1, אוריו על הקו, יו, ורדי, מי זה ג'מיל ג'מאל, אחי, ג'מיל ג'מאל על הקו, ג'מיל ג'מאל על הקו, ג'מיל ג'מאל, יואו, אוריו מקבל גם את הצ'יז של הצ'יז אחי. אנחנו רואים פה את אוריו שולח את רונלדיניו הבת על הקו. האם הוא יסיים את זה? אחי, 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 3-1 לאנדרדוג. 12 seconds later. גילינו עכשיו מי השחקנים היותר טובים בפיפה? או השחקן היותר טוב? אני לא מאמין. זה לא שרודריגו השחקן הכי טוב בפיפה, או שאוריו פשוט שחקן, אחי. אחי. אומייגוד. לא, הוא הביא אקסטרה טאץ', הוא יכל לעשות את זה 4-2, אחי. יניר, עוד פעם עם החטיפה, הוא חייב להשלים את זה. כן, יניר. כן, יניר, תשווה. תיבעט. עכשיו בא לי שיאניר ינצח אחי כי הוא אנדרדוג. יאניר זה ההזדמנות שלך.
אחי, הוא בעד מאחרי טיסה הולך עם בורקי, פידס 4-2, זה לא נגמר אחי. רונלדיניו הבת, רונלדיניו הבת, עדיין רונלדיניו הבת, מוכנה באמצע. ימלא! הוא פשוט... איך הוא פשוט רץ מסביב לכל ההגנה שלו? באמת שאני לא מבין. אם אוריאו שם עוד אחד, אתם חייבים להירשם לערוץ. אם אוריאו שם עוד אחד, אתם חייבים... אם יניר משווה עכשיו, אתם חייבים לשים לייק? 4-3! יניר! ואוריאו מנצח את ה-1v1 של הגמר. טוב, אוריאו, אחי. תספר לי איך אתה מרגיש אחרי המשחק הזה. מתרגש. השוער הציל לי את התחת. איך אתה, יניר? השוער הציל לו את התחת. מתי הרגשת, אחי, שהמשחק מתחיל להיות אבוד, ומה גרם לך להמשיך להילחם? מתי? את הגול שהוא שם לי בפאול, וואו, זה כאילו עצבן אותי. ולא יודע, אני בחיים לא מוותר, אז ידעתי שאני עומד לחזור איכשהו. אוריאו, איך הרגשת בדקות האחרונות שהמשחק נהיה ממש צמוד כבר? וואו, דקה 86 הוא שם לי גול, ויש זמן, הוא שם לי גול גם מהר. אחרי 5 דקות כל גול, ועלה זה הלחיץ. אז לכבוד הניצחון של אוריאו, הוא קיבל רול זמני חדש בדיסקורד שנקרא כבוד. וכן, הוא מעל כל רול אחר בשרת. היי.